אנשים רבים סקרנים לדעת את עתידם. האם יתעשרו? ימצאו את בן זוגם? או יתקדמו בקריירה? ולשם כך פונים לחוכמה עתיקת היומין, האסטרולוגיה. האם האדם שולט על מזלו או מזלו שולט עליו? הרב דודי ברוורמן, בהרצאה מרתקת על גורל ומזל. הנושא שלנו היום זה הנושא של אסטרולוגיה, גורל ומזל ממבט יהודי. הנושא הזה הוא נושא רחב מאוד, ואני היום לא אזכיר ואדבר על גלגלי המזלות ועל כוכבי השמיים בכל המובנים. ננסה יותר להתמקד בנושא הזה של גורל ומזל. האם יש באמת משהו בזה? האם זה משהו רציני? או שזה סתם משהו דמיוני, פלוקלור ולא רציני? ב', האם האופי של האדם נגזר מגלגלי מזלות או מסיטואציה או מזמן מסוים שאדם נולד? לפי זה, מה האדם יכול לעשות שהוא נולד במזל מאדים? אז הוא יהיה עצבני, שופך דמים? או שיש משהו לעשות עם זה? האם זה ניתן לשינויים או לא? באותה מידה גם האם גורל של האדם, העתיד שלו, האם זה דבר שנכתב מראש ולא ניתן לשנות את זה? או שכן ניתן לשנות? בקיצור, גורל ומזל, האם הדבר הזה ניתן לשינויים או שזאת אקסיומה, זה מצב ברור שלא ניתן לשינויים וזהו זה. למעשה אני בדרך כלל מתחיל את ההרצאה הזאת בברכה הקלאסית, כשמברכים בעם ישראל, ולא רק בעם ישראל, בהרבה אומות בעולם, כשיש שמחה לבן אדם, האיחול הקלאסי והמפורסם ביותר זה שאומרים לבן אדם מזל טוב. פעם ישבתי והתבוננתי מה המשמעות של המושג הזה שנקרא מזל טוב. הרי ברור שהמזל שלו טוב. אם הוא מתחתן עכשיו המזל שלו טוב, ונולד לו בת, אז המזל שלו טוב. ואם הוא עכשיו פתח חנות, אז המזל שלו טוב. אז אם אתה אומר לו, אני מאחל לך שהנישואים יצליחו, אני מאחל לך שיהיה לך נחת מהילד, אני מאחל לך שיהיה ברכה בחנות, מובן המשמעות של הברכה. אבל מה פשר הברכה מזל טוב? מה זה אישור? המזל שלו עכשיו טוב. מה יש לומר עכשיו? אלא, יש כאן ברכה. והאמת היא שבתודעה היהודית יש איזה הסבר לכך שעושים שמחה, מזמינים עוד אנשים. מה הרעיון להזמין אנשים ואורחים? חתונה, מזמינים הרבה מאוד אורחים. מה המשמעות, מה התפקיד של האורחים? כתוב בספרים הקדושים דבר מעניין. שהסיבה שמזמינים אורחים זה כדי לקבל את הברכות שלהם. כי כתוב, אל תהיה ברכת אג'יות קלה בעיניך. איננו יודעים למי יש כוח לברך. יש אנשים שנראים לנו פשוטים ויש להם כוח לברך. ברכה נשמעת בחלל. ברכה מתקבלת במקומות גבוהים מאוד. עכשיו, כשאני עושה שמחה, אני זקוק לברכות האלה. מדוע? וכאן יש הסבר נפלא. מזל, אני אדבר עכשיו, כל השיעור שלנו יהיה בנוי על פי ספר הרמח"ל. בספר דעת תבונות, רבי משה חיים לוצאטו, מגדולי חכמי הקבלה. מזל, כותב הרמח"ל, זה משורש נזל, מושפע מלמעלה. מזל לא תמיד הוא מזל טוב. יש מזל שהוא מזל רע. עכשיו, יש זוג שמתחתן. בהתחלה זה נראה הכל נוצץ. אבל אחר כמה חודשים, המצב לא טוב. ובסופו של דבר, התא הזוגי הזה יתפרק. ואז אם תשאל אותם, הם מצטערים על הרגע שהכירו את עצמם. שהכירו אחד את השני, היו מעדיפים שזה לא היה מתחיל בכלל. יש אדם שפתח חנות, חנות הכי מפוארת שיש. אבל אין שם ברכה, יש שם הכללה. אז אדם מצטער בכלל על הרעיון שהיה לו לפתוח שם חנות. אז מה פשר האיחול שאומרים מזל טוב? המזל זה משורש נזל, מושפע מלמעלה. אז המזל שנפתח כעת, שפתח את החנות, שבני זוג מקימים תא משפחתי, שנולד ילד, או כל מיני כאלה דברים, אנחנו מאחלים שהצינור הזה שנקרא מזל, יתמזג עם הצינור הזה שנקרא טוב. שהמזל הזה שנפתח, יתמזג עם הטוב, שיהיה טוב לא רק עכשיו, אלא טוב גם בעתיד. זה פשר הברכה. והאמת היא, כשאומרים מזל טוב, מה בדרך כלל אנשים אומרים? אומרים, תודה. לא, צריך להגיד אמן. כי זאת ברכה. באמן יש שתי משמעויות. יש אמן שהכוונה היא, אמן, שזה אני מאשר את הדבר, זה נכון, ויש אמן מלשון הלוואי שכך יהיה. למשל, שאדם אומר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו, אז עונים אמן, הכוונה היא אישור, נכון, הכל נהיה בדברו.
וכשאומרים מזל טוב, אומרים אמן, הלוואי שהמזל יהיה טוב. לכן כשאומרים לנו מזל טוב, צריכים להגיד אמן, תודה. כי זאת ברכה. זאת ברכה עם משמעות שהמזל שנפתח יתמזג עם הצינור שנקרא טוב. עכשיו, השאלה היא נשאלת באמת, מה הפשר הרעיון הזה שנקרא מזל? מה עוד שאנחנו יודעים שיש מושג שנקרא עקום? עקום זה ראשי תיבות עובדי כוכבים ומזלות. שזה לכאורה חלק מסגנון של עבודה זרה. הנושא הזה של כוכבים ומזלות. אז מה הרעיון הזה שמדברים על מזל טוב? מה יש מזל טוב בכלל? הרי יש. התפיסה היהודית מדברת על אלוקים של השגחה פרטית, שכל אדם מקבל השגחה פרטית, כל אדם מקבל מה שמגיע לו. מה פשר המשמעות של הכוכבים? מה עוד? שיש גם ציטטות בגמרא סותרות לכאורה. במקום אחד כתוב בגמרא, הכל תלוי במזל, אפילו ספר תורה שבהיכל. וזהו דבר מדהים. לעתים התורה בית כנסת, אדם תרם ספר תורה. כולם קוראים בו, כל הזמן. והספר תורה זה בשימוש. ויש אדם תרם ספר תורה, במיטב כספו. אבל שבועיים אחר כך יש עוד מישהו תרם. ואז הספר תורה זה לא בשימוש. הדבר הזה לא רק בספר תורה, גם בספרי התלמוד. ספרי ההלכה. אני מגיע בתוך הבית מדרש. אני מסתכל לפעמים יש ספרים של גאונות. דברי תורה אדירים. ולא משתמשים בזה. זה עומד כאבן שאין לו הופכים. ויש ספרים שכל הזמן עומדים בזה. ואתה רואה את המושג הזה שנקרא מזל. שמישהו היה לו מזל שהספר שלו יתקבל בבית המדרש, ומישהו שני זה עומד על המדף ולא קוראים את זה. מוזיקה למשל. יש שירים שהושרשו בהיסטוריה, בפלוקלור היהודי, ודורות שרים את זה. ויש שירים ששרים מדהימים, אבל נעלמו. לא היה למזל. לא נקלטו. אני מדבר על כסף, על ביזנס, זהו דבר מדהים. יש אנשים שיש להם מינימום שכל ומקסימום מזל. איפה שהם שמים את היד, יש שם הברכה. זה משהו מדהים. הם פותחים חנות בקצה האזור התעשייה. והחנות מלאה תקונים. ויש אנשים שפותחים חנות בקניון בכניסה, ואף אחד לא דורך שם. זהו דבר מדהים. פעם רוטשילד אמר, הברון רוטשילד, אמר שכדי להצליח צריך שיהיה לך 90% של מזל ו10% של שכל. הוא אמר, ואם היה לי בחירה, הייתי בוחר שגם מוותר על 10% של שכל ושיהיה לי 100% של מזל. כי זה מה שהיה חסר לו, כי בסוף הוא ננעל בכספת. אם היה לו עוד 10% של מזל, אולי היה מצליח לצאת שם, אולי. אבל כך הוא אומר. הוא אומר, זה שאלה של מזל. ואנחנו רואים את זה גם בפוליטיקה, גם במעמד חברתי, גם בכל מיני דברים. יש אדם שהוא אידיוט אמיתי, אבל יש לו ברכה. הוא מצליח בזוגיות, הילדים שלו אחד-אחד. אתה לא מבין איזה IQ הוא העביר לילדים שלו. וילדים מחוננים אחד-אחד, הזוגיות הולכת, הפרנסה, איפה הוא שם את היד, יש ברכה. ויש אדם שיש לו כישורים הכי טובים, ולא הולך לו, בשום תחום, כל תחום יש שם הכללה. הוא מגיע לקניון, הוא פרטח חנות, הוא רק מביא כללה למקום הזה. אנשים גם לא רוצים להיות לידו. בידי זה נקרא סיגייטנישט, ביש מזל כזה. הכל נתקע לו, לא זז לו. ואדם שואל, מה הולך פה? הולך או לא הולך? מה זה המזל הזה? אתה רואה בכל מיני דוכנים של אוטו, בדוכן הזה זכה אדם ב100,000 שקל. הם לא מבינים שזה לא המספר זוכה, ולא הדוכן זוכה, האדם זוכה. אין מספר בר מזל יותר. זה שאלה של אדם. אתה לפעמים רואה בן אדם מיליונר, והחוצפן הזה גם זכה בלוטו. אתה אומר, אתה לא מתבייש, אני כל כך שמח לשמוע שזה אדם מסכן בדרום תל אביב, בדירת מרתף, זכה ב50 מיליון שקל. אבל הרבה פעמים קורה שדווקא מיליונרים האלה, הם גם זוכים עוד פעם. כמה שיש לו, זה לא מספיק לו. אתה מנסה להבין את זה, מה קורה פה? מה זה המושג? איך זה הולך הדברים? הדברים לא מסתדרים כמו שאני רוצה, אבל רואים את זה בצורה ברורה, שיש אנשים שיש להם מזל, ויש כאלה שאין להם. ואתה שואל איך זה? אז יש כל מיני מיסטיקנים שהולכים כל מיני דברים שהם מביאים מזל, יש תבלינים ואביזרים וכל מיני כאלה דברים. רובם זה אבל אבלים. חלקם, אולי המיעוט שנשאר, זה עבודה זרה. ובאמת השאלה היא, מה באמת המשמעות היהודית לדבר הזה? אז מצד אחד כתוב, הכל תלוי במזל, אפילו ספר תורה שבהיכל. יש עוד גמרא שאומרת, בנים, חיים ומזונות תלוי במזל. בנים, הכוונה ילדים, חיים ומזונות תלוי במזל. והגמרא מביאה שני תנאים שהיו באותה דרגה של קדושה, שרוצים לתאר את הדרגה שלהם, אז הגמרא מספרת שלשניהם בתקופתם לא נראתה הקשת. הקשת שנראית בשמיים היא מסמלת כללה לעם ישראל. כי כשהקדוש ברוך הוא הבטיח שלא יהיה יותר מבול בעולם, אז הוא אומר, את קשתי נתתי בענן. כשאני מסמן שיש קשת, הכוונה היא שמצד המצב ההתנהגותי היה מגיע מבול. אז בגלל שהבטחתי שלא יהיה מבול, אז אני עכשיו מסמן לך סימן שאני אמנם לא אעשה מבול, אבל אתם בדרגה שמגיע לכם מבול.
כשהיו רוצים לתאר צדיקים גדולים, אומרים שבדורם לא נראתה הקשת. אז אומרים שלשניהם לא נראתה הקשת, או שיש עוד גרסה שאומרת לא קשת, אלא משהו אחר. שניהם היה בצורת בתקופתם, הם התפללו וירד מיד גשמים. ואז אומרת הגמרא, אצל האחד היה לו את כל מעדני תבל בבית, ולשני אפילו פת צהורים, זה פת הנמוכה ביותר שיש, שהיא מתאימה לבהמות, גם זה לא היה לו. ללמד אותך שהכל תלוי במזל. יש אדם שיש לו פרנסה בשפע, ויש אדם שמשהו לא יעשה, לא יעזור לו. אז שוב השאלה נשאלת, אם ככה, אז מה המעמד של התפילה? מה יש להתפלל? הכל נכתם מראש, מה יש לך להתפלל? נכתם לך מראש שככה תהיה וזהו זה. מה המשמעות של התפילה? באותה מידה גם מה באים בטענות, למשל, אם המזל, למשל, לא רק מדבר על הגורל של האדם, על העתיד שלו, אלא גם המזלות מייצגים גם את האופי של האדם. אם כן, מה באים לבן אדם שהוא רוצח, שהוא גנב, שהוא כעסן, שהוא עצלן? זה המזל שלו. מה תעשה? אז שוב, איפה הבחירה החופשית נמצאת? ומנגד, ישנו מאמר חז"ל שכולם מכירים. ישראל מעל המזל. ישראל מעל המזל. מאיפה יודעים את זה? הקדוש ברוך הוא אמר את זה לאברהם אבינו. אברהם אבינו היה אסטרולוג הראשון בעולם, הידוע לפחות. אז קראו לזה חוכמת ההצטגנינות, זה השם של זה היה. חוכמת ההצטגנינות. אברהם אבינו היה חוזה בכוכבים. והוא היה רואה, והכתוב שבמדרש היו מלאכים, כל מיני מלאכים, מלאכים מכל מיני מדינות שהיו מגיעים אל אברהם אבינו, שואלים אותו, נצליח במלחמה, לא נצליח במלחמה. הוא היה רואה בקונסטלציה של הכוכבים, והיה מסתכל ורואה ואומר להם, כן יהיה ניצחון או לא יהיה ניצחון. ואברהם אבינו מסתכל בכוכבים ורואה שהוא עקר, אשתו עקרה, הוא לא צריך לראות בכוכבים, עובדה שהתוצאות בשטח מדברות בעד עצמם. ובא אליו הקדוש ברוך הוא ואומר לו, אברהם, זרעך יהיה כעפר הארץ. יהיה לך, זרעך יהיה כל כך הרבה כעפר הארץ. ואברהם אבינו מזקין, ושום דבר לא קורה. הוא אומר, ריבונו של עולם, הבטחת לי שזרעי יהיה כעפר הארץ, ואני מסכין, ושרה מסכינה, ומי יורש אותי? דמשק אליעזר, העוזר שלי. אומר לה הקדוש ברוך הוא, צא החוצה, וספור הכוכבים השמיים, כה יהיה זרעך. אז כתוב, והאמין בהשם, הוא האמין באלוקים, ויחשבה לו צדקה. הקדוש ברוך הוא יחשיב לו את זה כצדקה, בכך שהוא האמין לאלוקים. אז פעם אחת אנחנו רואים דוגמה של עפר הארץ, פעם אחת דוגמה של כוכבי השמיים. אומר רש"י במקום, המפרש הגדול רבי שלמה יצחקי, הוא כותב שמה, אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, צא מההצטגנינות שלך, תצא מחוכמת הכוכבים, ישראל מעל המזל, הם מעל זה. אז שוב אנחנו שואלים, מה הפריבילגיה הזאת? ואיך זה עובד? מה קורה פה? אז כדי להבין את זה, ניתן עוד הקדמה קטנה ואז ניכנס לעניינים. אחד מגדולי המפרשים בתורה, מגדולי הדקדקנים, קראו לו רבי אברהם אבן עזרא. כמעט בכל עיר יש איזה רחוב שנקרא אבן עזרא. הוא מגדולי המפרשים, מפרש מדהים, שמפרש את התורה משהו מיוחד. אבן עזרא עצמו היה מגדולי ישראל, והיו לו תלמידים רבים שהגיעו יום יום השיעור שלו, אבל הוא היה אדם עני מרוד, והוא לא היה מוכן לקבל כסף מצדקה. למה? שונא מתנות יחיה. הוא אומר, מה שאני עובד אני אקבל. והוא לא הצליח ממש להמציא לעצמו פרוסת לחם. ממש חי חרפת רעב. טוב, יום אחד החליטו התלמידים שהם חייבים לעשות משהו. הרב שלהם לא רוצה לקבל צדקה ולא מתנות. עלה רעיון לתלמידים שנתקיל אותו. הוא הולך בבוקר מוקדם לתפילה. הם התלמידים אספו מעצמם כסף. מהכסף הזה קנו מטבע זהב. אמרו בשביל הצער שהוא הולך לבית המדרש, לשליך את זה לרצפה הוא יראה את זה. וכיוון שזה רשות הרבים, אין לזה סימנים, הוא ימצא את זה, מזה הוא יתפרנס. וככה נעשה לו כל פעם כאלה תרגילים. טוב, צירפו מחשבה למעשה, קם בחור בבוקר, מוקדם, לפני שהרב מגיע, שם על הרצפה מטבע זהב, אמר בטח אף אחד לא ימצא את זה. הרב מגיע, לבית הכנסת מתפלל, חיפשו לראות על פניו אולי איזה חיוך, שיש לו איזה מטבע זהב, שום דבר. ניגשו אליו התלמידים אחרי התפילה, ואומרים לו, כבוד הרב, אולי ראית איזה מטבע זהב ברחוב? הוא אומר לו, לא. לא ראיתי מטבע. אמרו לו, איך זה יכול להיות? אנחנו הרי בשביל שמו שם מטבע זהב. מה קרה? אומר להם הרב, תראו מה זה אדם שאין לו מזל. אומר, אתמול בלילה הגעתי הביתה. לא מצאתי מה לאכול. אמרתי לעצמי, אני כבר לא מסוגל. כבר לא יכול. פתחתי את הגמרא שאומרת, יש כמה אנשים שנחשבים כמתים. אחד מהם זה עיוור. הוא לא מת ממש, אבל כיוון שהוא לא רואה את העולם,
את רוב ההנאות בחיים הוא לא מקבל. אז הוא נחשב כמו מת, כאילו, הוא לא יכול ליהנות מהיופי של העולם, מהצבעים, מהצבעוניות של העולם, אפילו מאוכל, אם אתה לא רואה את הצבע שזה, אתה לא נהנה מזה. וגם אדם עני נחשב כמת, כי הוא לא יכול לאכול. אמרתי לעצמי, ריבונו שלום, אולי אני אהיה עיוור. אני מעדיף כלי להיות עיוור מאשר להיות רעב. אז אמרתי, לפני שאני מבקש מאלוקים להחליף לי את העונש, אני צריך לעשות תרגילים. אז אמרתי, אני אנסה ללכת מהבית שלי לבית המדרש בעיניים עצומות. ונראה איך זה. ובדיוק עכשיו הכינו לי מטבע זהב. ואז הוא חיבר על זה שיר. אוי עלי משכב, אוי עלי מרכב, אוי לו לאדם שנולד בלי כוכב. אשכים לבית השר, אומרים כבר שכב, שיר ארוך. הוא כותב, הקים מפעל לתכריכים, אנשים יפסיקו למות. ואז הוא אומר, אני רואה את המושג הזה יחד, שאין לי מזל. אתה קורא את זה ואתה משתומם. אדם צדיק, מה קרה? איך זה עובד בדיוק? אז בואו נתחיל. צריכים לדעת שיש מחלוקת גדולה מגדולי המפרשים, האם באמת יש השפעה אמיתית למזל, כן או לא. יש מחלוקת גדולה בין גדולי המפרשים, בין הרמב"ן עם נון לרמב"ם עם מם סופית. לפי הרמב"ם, הנושא של גורלות ומזלות, אסטרולוגיה, חוכמה הצטגננות, זה נושא מינורי לחלוטין, לא רציני. לא צריך לסמוך על זה, לא צריך להיכנס לזה יותר מדי לרצינות, זה עניין שלא משפיע, מי יודע מה. לפי הרמב"ן, עם נון רבי משה בן נחמן, חי בתקופתו, במאה ה-13, הוא טוען שיש השפעה גדולה מאוד למזלות. והוא מסמיך את זה לפסוק. בבריאת העולם היה בריאת המאורות. אז כתוב שמאורות השמיים, האור שבשמיים, והיה לימים, לאותות, לימים ומועדים ושנים. ימים, מועדים ושנים, אנחנו יודעים שהלוח העברי נגזר גם מסיבוב החמה וגם מסיבוב הלבנה. אנחנו קובעים את זה על פי הסיבוב, אנחנו קובעים על פי הגלגל הזה, אנחנו קובעים את המועדים, את החגים, אנחנו קובעים את זה על פי הסיבוב של גלגלי השמיים. מה זה לאותות? מה פירוש המילה לאותות? אומר הרמב"ן, אותות אלו הם גלגלי המזלות, שגלגלי המזלות על פיהם, האדם מושפע מהם בין עתידו, בין אופיו, זה נגזר משעת לידתו, שיש איזו קונסטלציה מסוימת של כוכבים, וכך יהיה איתו במהלך החיים. אם כי הוא כותב שניתן לשנות את זה. אז נסביר את זה. מה שאנחנו מכירים את המזלות החודשיים, מזל סרטן ומזל דלי ומזל מוזניים, איפה זה הגיע? צריכים לדעת שבזמן מסוים בחודש יש קונסטלציה של כוכבים. שאם ניקח קו דמיוני מכוכב לכוכב, נגלה צורה של סרטן. יש לילדים כזה, פעם שהייתי ילד היה כאלה דברים, איזה מין דף כזה עם מספרים, אתה מעביר עיפרון ממספר למספר, בסוף יוצא לך תרנגולת. אותו דבר, על אותו בסיס, יש את הדבר הזה שנקרא המוזניים, וכל הדברים האלה הגיעו, יש קונסטלציה של כוכבים, שאם תעביר קו דמיוני, יווצא לך צורה כזאת. אז מכאן הגיע המושג שאנחנו רואים את האורסקרופו, את כל החודשים האלה שאנחנו רואים, עם גלי, עם אוזניים, כל הדברים האלה הגיעו מהמושג הזה יחד. עכשיו, צריך לדעת שיש הרבה מאוד גלגלי מזלות. יש מזל של דור, יש מזל של שנה, יש מזל של חודש, מזל של שבוע, מזל של יום, מזל של שעות. לכן כשמדברים על מזל של חודשים זה רק חלק, יש עוד דברים. הדברים רק כמו שאנחנו רואים, זה עוד ועוד דברים. עכשיו, איך היום יודע באמת אסטרולוג אמיתי, לא אדם שעושה צחוק, והיום מעט מאוד יש באמת אסטרולוגים אמיתיים שמבינים מזה? הוא יכול לדעת את זה כי יש סדר מסוים של כוכבים. זה הולך על פי סדר מסוים. כשאתה אומר לו, תאריך לידתך, אז הוא עושה חשבון מה היה אז, כי הדברים, אתה יכול לעשות חשבון רטרואקטיבי לדעת מה שלט אז באותו זמן. על סמך זה יכול לדעת פחות או יותר דברים משוערים. היום אף אסטרולוג לא יחתום לך על תחזית אסטרולוגית, שיהיה לכם ברור. אסטרולוג והאסטרולוג הכי מפורסם שיש, תגיד לו, אתה יודע מה, אני משלם לך $5,000, אתה מוכן לחתום לי על זה? הוא לא יחתום. למה? כי זה כפוף לשינויים. אחד מה, יש לי גזיר עיתון, שלא הבאתי איתי, משהו מדהים. כשהיה בחירות פעם, לפני שנים רבות, בין מר נתניהו למר שמעון פרס. היה פעם בחירות כאלה. וכשהיה את הבחירות האלה, יומיים לפני זה, 10 אסטרולוגים המפורסמים בארץ ראיינו אותם, מי יזכה? אז לא היה ברור. מתוך 10 אסטרולוגים, 9 מתוכם אמרו ששמעון פרס מנצח. אסטרולוגית אחת אמרה שנתניהו ינצח. אותה מראיינת שראיינה אותם כתבה את זה בידיעות אחרונות בשבת. טוב. מה שקרה בסוף, בסוף נתניהו ניצח. אז היא לא ישבה בשקט, היא חזרה אליהם. היא חזרה למפורסם שבהם, לא אזכיר את שמו, כי אני לא מזכיר שמות בהרצאה. חזרה אליו ושאלה אותו, נו, מה אתה אומר? אז הוא אמר לה, תראי, במבנה הכוכבים של שמעון פרס היה נראה שהוא הולך לנצח. מה אני יכול לעשות? שימו לב למילים, שכוכב שובב חסר אחריות,
פרץ ממסגרת של שמעון פרס והלך לנתניהו. אינני אחראי על כוכבים היפראקטיביים. נו, אם זו התשובה שלו, אז כל העסק הזה זה לא רציני. זאת בדיחה אחת גדולה. אם אלה התשובות, אם ככה זה עובד, אז אני באמת חושב שאין מה לסמוך על זה. ומי שהולך לסמוך על זה הוא באמת נאחז בעלים של קש. כי מאיפה זה נובע? מאיפה נובעת הנטייה הזאת? היום אנשים, כמו תמיד, סקרנים. והסקרנות הכי גדולה שיש זה ידיעת העתיד. זה לא פשוט. אדם הולך על מהלך מסוים. הוא לא יודע אם הוא יצליח, הוא יקשל. אדם הולך לשקיע, ביזנס. הכל בנוי מריזיקות. אדם הולך להתחתן, אדם הולך לעבור דירה. אדם עושה הרבה מאוד דברים, אינו יודע מה יהיה העתיד. בשביל הדבר כזה הוא מוכן להסמך על כל מיני שוטים למיניהם, על קוראים בקפה ובקקאו ובכל מיני שטויות למיניהם, ועל כל מיני דברים שיכולים למצוא את זה, למה שלפחות יגידו לי מה העתיד. יכולים ללכת למחשפים ולכל מיני כאלה דברים, שינסו לדעת אולי מה העתיד. כי אין שום אפשרות לדעת את ידיעת העתיד. לכן הצורך של אדם לדעת את העתיד מאוד חשוב לו. הדבר הזה יחד. באותה מידה הרבה מאוד אנשים לוקחים ברצינות את הנושא הזה. שאני מזל אריה, ואם מזל סרטן, לא יסתדרו ביחד. אומרים את זה בשיא הרצינות. וכל פעם אנשים אומרים לי, תגיד לי, נכון את המזל תורמים, נכון את המזל זה, וכל פעם אומרים לך, זה משהו אחר. אתה רואה את זה. יכול להיות במודעות שידוכים, מקרויות. אישה במזל דלי מחפשת גבר במזל סמרטוט. ואתה יכול לראות את זה יחד שאתה, אתה רואה את זה יחד שבטוחים שזה, זה מה שיחבר, זה מה שיקשר. רבותיי, לא רק שלקחת את זה ברבון מוגבל, בכלל לא צריך להתייחס לזה. רוב הדברים זה פנטזיות, ויש ספרי אסטרולוגיה שסותרים אחד את השני, שאתה באמת לא יודע מה אתה. אתה באמת לא יודע כלום. אז אני באמת אינני יודע היום בצורה רצינית, האם היום יש לזה משמעות רצינית. אבל בכל אופן, האם בכלל יש לזה משמעות? ביהדות כן או לא. את זה אני מנסה לדבר לפחות מהזווית היהודית. הנקודה היא כזאת. אברהם אבינו היה ידוע כאסטרולוג. וזה המפרשים אומרים לנו את זה, והגמרא אומרת את זה. אברהם אבינו האסטרולוג הראשון שהוא למעשה נחשף לזה שהוא רואה שהוא לא מצליח, שלא זוכה לילדים. ובא אליו הקדוש ברוך הוא ואומר לו, תצא מההצטגנינות שלך, ישראל מעל המזל. המפרשים מסבירים לנו, ובעיקר הרמח"ל, את הדו שיח בין אברהם אבינו להקדוש ברוך הוא. ונסביר את זה. כוכבים אין להם אישות בפני עצמם. הם לא מחליטים האם יהיה לי טוב או רע ועם איזה אופי אני אבלד. אלא כוכב זה צינור לעברה. כלומר, כמו שיש היום רמטכ"ל, יש אלופים, יש תת אלוף, יורד בהיררכיה ברורה, כך למעשה העברת ההשפעה בעולם זה דרך דרגות מדרגות שונות. בעולם הקבלה זה נקרא השתלשלות, ספירות. זה יורד מדרגה גבוהה, יותר נמוכה, עוד יותר נמוכה, עוד יותר נמוכה, עד שזה מגיע אליי. מדוע זה כך פועל? למה אני לא יכול לראות אלוקים מול העיניים? למה הוא לא יכול לדבר איתי באופן ישיר? התשובה היא כזאת. כמו שאנחנו רואים פה את הפרוז'קטור, שקשה לי להסתכל, אם אני מסתכל עליו יותר מדי, אני לא אראה בסוף כלום. מדוע זה? התשובה היא פשוטה. אם אני לוקח טייפ, מחבר אותו עם הטקה, עם הטקה שלו, מחבר אותו לתחנת הכוח ברידינג, מה יקרה לטייפ? יתפוצץ. למה הוא יתפוצץ? הרי זה חשמל. התשובה היא שהחשמל, הכמות של החשמל היא פי מיליון יותר מיכולת היניקה של הטייפ. אז אומנם יש חשמל, אבל זה לא מתאים ליכולות שלו. מה קורה בטקה שנמצא בבית? מתחנת הכוח ועד לפה יש אלפי רבבות של שנאים שמצמצמים, מצמצמים, מצמצמים, עד שהחשמל מותם בהתאם ליניקה של המכשיר שלי, לא יותר מדי. כך אותו דבר, אם אני מסתכל על השמש, השמש היא מהירה, אני לא מסוגל לספוג את האור. אני חייב מסננים כדי לספוג את זה, כי אני לא מסוגל. כך אותו דבר כשמדברים על אישות אינסופית כאלוקים. מכיוון שאנחנו עשויים מגוף, אנחנו עשויים מחומר, חומר קשה לו לתפוס מושג שנקרא אינסופי. כי המושג בכלל שנקרא אינסוף הוא לא נתפס לנו, כי כל דבר בעולם החומר יש לו התחלה וסוף. ולכן תמיד אנשים שואלים, מי ברא את אלוקים? אני אומר לו, אחד אחר, ומי ברא את האחד אחר? עוד אחד אחר. אז זאת אומרת שבסוף תגיע לאיזה אחד שהיה תמיד, לזה אני מתכוון הקדוש ברוך הוא, שהוא היה תמיד. אני אומר, קוראים לו שמוליק, ולשמוליק קוראים איסיק, ולאיציק קוראים חזקי, מי הראשון שמה? זה הראשון שהיה תמיד. ולנו זה קשה לתפוס את זה. כי כל דבר, כל בריאה שיש, אנחנו יודעים שיש מישהו ברא את זה קודם. אבל יש משהו מעל התפיסה שלנו. וזה נקרא אינסופי, זה הקדוש ברוך הוא. עכשיו, הקשר בינינו לנברא זה קשר מאוד לא פשוט. כי העולם נברא בסוד שנקרא שין דלד יוד. האותיות האלה, אני לא אומר אותן בבת אחת, כי זה שם של אלוקים. אני לא אומר את זה בבת אחת, על כל מזוזה כתוב הצירוף הזה שנקרא שין דלת יוד. על המזוזה זה כתוב בחוץ, כי זה ראשי תיבות שומר דלתות ישראל. אז לא כותבים את זה על המזוזה. אבל,
שינדן ידוד בקבלה, זה הכוונה היא שאמר לעולמו די. מי שפעם פתח ספרי קבלה, לא שאני ממליץ לזה, מי שלא לומד את הדברים כמו שצריך, אז יודע שאחד מהדברים המפורסמים בקבלה, שהעולם שבו אנחנו נמצאים בו, נברא בסוד הצמצום. הכוונה היא, יש לו התחלה, יש לו סוף, עולם שהוא מצומצם. אבל זה העולם הנמוך. לפי ספרי הקבלה, העולם שאנחנו נמצאים בו הוא העולם התחתון יותר. יש מעליו השתלשלות של עולמות גבוהים יותר, גבוהים יותר, עד העולם הגבוה ביותר. בסדר, איך שזה מופיע בספרי הקבלה, זה מופיע כך. העולם העליון, ובתפיסה אנושית, נקרא עולם האצילות. עולם האצילות מלשון אצל, שאלוקים אצל את רצונו בעולם הזה. זה ירד למטה לעולם הבריאה, ששם נברא החומר הראשוני שממנו נוצר העולם. ומשם זה ירד לעולם נמוך יותר, שנקרא עולם היצירה. שכאן יוצרים מאותם חומרים, זה נחלק לפרודות. והעולם שבו אנחנו נמצאים נקרא עולם העשייה, שכבר הכל מוכן והגענו לעולם מוכן. אז ובכן, כמו שאנחנו אומרים, עולם האצילות, עולם הבריאה, עולם היצירה ועולם העשייה. העולם שבו אנחנו נמצאים, זה נקרא עולם העשייה. עכשיו, האישיות שלנו היא גם מורכבת ממעגלים שונים. בקבלה מדברים בדרך כלל 5 מעגלים שמסכמים את האישיות. זה נקרא ככה, נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. זה מצטייר כמו מעגל חיצוני, יותר פנימי, עוד יותר פנימי, עוד יותר פנימי. המעגל החיצוני ביותר נקרא הנפש, היותר פנימי נקרא הרוח, עוד יותר פנימי נקרא הנשמה, עוד יותר פנימי נקרא חיה, עוד יותר פנימי נקרא יחידה. המושגים שנקראים חיה ויחידה הם מושגים גבוהים ומופשטים, אינני יודע בהם, ולא אומר דברים שאני לא יודע בהם. מה שאני כן מעט יודע, מעט, זה המושגים שנקראים נרן, המושג שנקרא נרן, נפש, רוח ונשמה, שהוא מקביל לעולמות שדיברנו, ותכף אני אסביר את זה. הנפש זה הצד החיצוני יותר. היותר פנימי זה הרוח, והיותר פנימי הנשמה. זה נושא רחב מאוד, אבל אני אגדיר אותו לפחות לצורך הרצאה, רק את הרעיון. נפש זה הצד החיצוני ביותר באישיות של האדם, זה לא מה שבפסיכולוגיה קוראים נפש. אלא נפש, זה הכוונה היא, מייצג את עולם היצרים החומריים של האדם. נפש יש גם לבעל חיים. נפש זה מלשון נופש, לא יוזמתי, לא מתמודד, אלא נגרר. לבעל חיים יש לו נפש, אין לו אפשרות לבחור, אין לו אפשרות ליזום דבר, אין לו אפשרות להחליט, אלא הוא נגרר, הוא מתמגנט. כשכלב רואה חתיכת בשר, הוא לא מחליט לאכול את הבשר, הוא מתמגנט לזה. כשחתול רואה אכבר, הוא לא מחליט לרדוף אחריו. אם תבוא לחתול ותגיד לו, תשמע, תעזוב אותו, זהב שקול וכדומה, זה לא יעזור שום דבר. כי זה לא מדבר אליו בכלל כלום בדבר הזה יחד, כי מה שקורה זה אכבר וגמרנו. או כמו הסיפור שמספרים על אותה צפרדיה ששכנע אותה הקרב לקחת אותו על גבו. היא אומר לה, גברת, את עוברת את השלולית, אולי תקחי אותי. אז היא אומרת, אבל אני מכירה אותך, אתה תקוץ אותי. הוא אומר לה, אני אומר לך, באמא שלי ובאבא שלי, אני לא אעשה לך כלום. בקיצור, הצפרדע הטיפשה הזאת האמינה לו, ולקחה אותה על הגב. ואז באמצע השלולית, הוא נתן לה כזאת הקיצה, אוהו! והיא אומרת לו, אתה לא מתבייש? אתה הבטחת לי שלא תעשה את זה. הוא אומר, כן, אבל שכחתי לומר לך שאני אקרב. אין מה לעשות. זה אני אקרב. אם אני אקרב, אני עושה את זה. כך עם בעלי חיים. נפש, זה הכוונה היא שלמעשה, החלק הנופש באישיות, לא היוזמתי, לא המחליט, אלא הנגרר. והדבר הזה, למעשה, בכל תחום שהוא, זה החלק הנמוך יותר. החלק היותר גבוה, שזה יש רק ליצורים כבני אדם, זה הרוח. רוח זה הרצון של האדם. הרצון של האדם זה החלק היפה ביותר שיש באישיות של האדם. כי הרצון נמצא מעל המחשבה. אם אני רוצה להיות טוב, אז השכל ייצר דברים טובים, והגוף יבצע את המעשים הטובים. אם אני רוצה להיות רע, השכל ייצר את המחשבות הרעות, והגוף יבצע אותם. הרצון זה אני. מי אני? אני זה רצונותיי. זהו הרצון. זה הרוח. כמובן הכל בקצרה. מעל זה יש חלק עוד יותר פנימי שנקרא הנשמה. זה החלק אלוקאי ממעל שנמצא באישיות של האדם, שתפקידו זה לא לתת לאדם להירדם. תפקידו ליצור מנגנון כזה, כשאדם עושה דברים טובים, לתת לו תחושת סיפוק. כשאדם עושה דברים לא טובים, תחושת פספוס. הנשמה זה מלשון משמעות, שלתת לאדם את המשמעות לחיים, זאת הנשמה. האדם עומד בתווך בין הנשמה מצד אחד, בין הנפש מצד שני. היצרים החומריים, והוא צריך להחליט לאן. האם הוא מתמזג עם היצרים החומריים שלו לכיוון מטה, או שהוא לוקח את החלקים החומריים ורותם אותם כלפי מעלה לכיוון הנשמה. זאת ההחלטה שלו. הוא צריך להחליט,
ולמעשה האדם בחיים החליט לפעמים לכאן, לפעמים לשם. זה האדם. האני שלו זה רוח. כאן לשם, מכאן לשם. עכשיו, נחזור בחזרה לאברהם אבינו ותכף נסביר את הדברים. אברהם אבינו אומר לו הקדוש ברוך הוא, דע לך, אין ספק, יש מזל בעולם, יש השפעה. ועד אנשים נוצרים, נולדים, באופי מסוים, עם תפקיד מסוים. התפקיד של כל אדם ואדם יש לו תפקיד מיוחד. לכל אדם נתפר עבורו תפקיד מיוחד, שבשביל זה הוא הגיע כאן לעולם. בין באופי שלו, ובין בעתיד שלו. כל אחד יש לו תפקיד מסוים בעולם. האדם לא צריך לקנות בחברו, מכיוון שזהו תפקידו. האדם שיודע את תפקידו ועושה את הדברים הנכונים, זה השלמות של העולם. כשאדם מנסה לבצע תפקידים של אנשים אחרים, הוא עושה קלקול לעולם. כי התפקיד שלך זה לבצע את היכולות שלך בהתאם ליכולות שלך. עכשיו, אברהם אבינו רצה ילדים. מאוד רצה ילדים. רצה המשך. בא אליו הקדוש ברוך הוא ואומר לו, אני אגלה לך את הסוד, את האפשרות לשבור מזל. יש אפשרות. איך זה? חז"ל בונים בפנינו שלושה דברים מאברהם אבינו. א', המפורסם ביותר, משנה מקום, משנה מזל. ב', שינוי שם, גם עוד מפורסם. ג', שינוי מעשה. כשאומר הרמח"ל שעיקר הדגש זה על שינוי מעשה. אני חוזר ואומר שוב, משנה מקום, משנה שם ומשנה מעשה. הנה אברהם אבינו. אברהם אבינו קודם כל עשה שינוי מקום. לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך. אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, תעזוב את השטח שבו אתה גר. זה ניסיון מאוד גדול. אברהם אבינו התנסה בעשרה ניסיונות. כשאחד מהניסיונות האלה זה לך לך. לך לך. מאיפה? מבית שלי. לאן? לא יודע. קודם כל לארץ אשר אראך. כלומר, אדם מעמיס את כל הדברים שלו על משאית הובלות. לאן? לא יודע. אני אגיד לך בהמשך. תגיד לאן מה זה? אני אגיד לך בהמשך. אדם לא יודע, הוא צריך לצפות לנבואה הבאה, שאומר לאלוקים לאן. עכשיו, הסדר שכתוב, לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך. זה לא מתאים, היה צריך אותו הפוך. מבית אביך, ממולדתך, מארצך. למה כתוב בלשון, לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך? התשובה היא, שהלך לך, זה לא הלך לך הפיזי, זה הלך לך הרעיוני. הרעיוני זה אומר כך, אברהם אבינו גר בדור שעבודת האלילים היא הייתה בכל מקום. אבא שלו היה סופרמרקט של פסלים. הפסלים 2007-2005, היה שם ממש, זאת הייתה אווירה בכל העולם. שהמלך המושל היה נמרוד מלשון מרידה, זה מה שהיה אז. ואברהם אבינו מנסה ללחום נגד זה. הוא מחפש את המשמעות של העולם. הוא עבד את כל סוגי עבודות זרות, אומרת התורה. אין סוג של עבודה זרה שהוא לא עבד. כך אומר המדרש. עד שהוא הגיע למסקנה שיש מישהו אחד שיצר את הכל. ואת המישהו הזה רוצה להכיר. עד שהוא הכיר את המישהו הזה. הוא רוצה לפרסם את זה בעולם. זה לא היה פשוט. כי הנמרוד לחם בו. וכל העולם היה נגדו, לכן קוראים לו אברהם העברי. למה העברי? כל העולם מעבר אחד והוא מעבר השני. והוא עומד מולם. הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, לך לך מארצך. הכוונה היא, מהתרבות. אז לך לך מארצך. מאיפה יותר קל לי להשתחרר? מהתרבות הארצית. אחרי שהצלחת, שלב יותר קשה. מעיר ההולדת שלך. מודבק יותר. הצלחת, בית אביך. זה כבר מקום עוד יותר קשה. זה תהליך של שלבים. לכן כתוב, לך לך מארצך. הכוונה היא הרעיוני. מולדתך, מבית אביך. כמובן שגם פיזית הוא עבר. אבל הרעיון הוא לשנות הרגלים. וכאן אומר הרמח"ל, נחשף לנו דבר נפלא. אדם שרוצה לשנות את המזל שלו, הוא צריך לשנות את ההרגלים שלו. מדוע? כי חז"ל אומרים, ההרגל נעשה כטבע. כשאדם מתרגל לדבר מסוים, זה נהיה כמו הטבע שלו. בין טבע חיובי, בין טבע שלילי. יש אדם למשל שהתרגל להיטיב. הוא כל כך התרגל להיטיב, שיום שהוא לא מיטיב, הוא כבר מתחיל להשתגע. זה אדם שכבר נהיה שגרת חיים שלו. ומנגד יש אדם שמתרגל לכעוס, ויש אדם שמתרגל לשקר. אדם שמתרגל למשל לשקר, הוא יכול לדבר בעשר דקות ולשקר 20 פעמים ולא להרגיש אפילו. למה? כי זה כבר נהיה אצלו הרגל. ופתאום הוא צריך לשנות את זה, זה קשה. וככל שהוא מתבגר יותר לשנות, זה עוד יותר קשה. לכן חז"ל אומרים, ההרגל נעשה כטבע. וחושף בפניו הקדוש ברוך הוא אומר לו, אם אתה רוצה לשנות את המזל, זה פועל בשיטה שנקראת מקם. השיטה שנקראת מקם זה ראשי תיבות מידה כנגד מידה. אם אתה משנה פה למטה, אתה יכול לשנות למעלה. אז אם אתה רוצה לשנות, תתחיל לשנות את התנאים שלך. אברהם אבינו קודם כל עושה לך לך מארצך. תעשה שינויים קצת. תשנה את עצמך. אל תיתן להרגלים לסחוף אותך, אלא תהיה מעליהם.
לך לך מארצך ומולדתך מבית אביך. אברהם אבינו משנה את השם שלו, קודם קראו לו אברהם, אחר כך אברהם. קראו לה שרי, אחר כך קראו לה שרה. למה? כי אברהם זה אב ליישוב שנקרא ארם. יישוב קטן, הוא היה מוכתר של היישוב. פתאום אברהם נהיה אברהם אינטרנשיונל. אברהם, אב להמון גויים, הוא הקים אוהל במרכז המדבר, 4 כניסות, בכל מקום הוא כתב שמה, אוכל שינה חינם. אנשים באמצע המדבר, איזה דבר נפלא זה. אני זוכר שהגעתי לפסגת החרמון, בחר שם מישהו קלחי תירס. וזה ריח טוב על, על, על החרמון. שאלתי אותו כמה זה עולה? זה עולה כמו שעולה ארגז תירס. אמרתי, אתה נורמלי, על קרח כזה אתה לוקח 25 שקלים? הוא אומר לי, אדוני, תראה אותך בקרח בשל את זה. הוא אומר, אני טיפסתי על דמר לבא שלך את זה. אתה רוצה, תלך הביתה. אתה בבית שלך, תאכל מה שאתה רוצה, אבל פה. הוא באמצע מתברקים אוהל. הכנסת אורחים. אנשים אכלו, שתו, ניגשו לאברהם אבינו, אומרים לו, כמה צריך לשלם? אמרו להם, לא צריך לשלם. אמרו לה, אז מה כן? אמרו לה, מה כן? ברכת המזון. הוציא להם ברכת המזון, אמר להם, תבחרו לאלוקים שנתן לכם לאכול. אמרו לו, אדוני, זה כפייה דתית. אז הוא אמר, אתם יודעים מה אתם תשלמו. אמרו, טוב, אז יותר זול כבר לברך. אז הסכימו לברך. והוא ככה נתן להם הדרכה. דיבר איתם על הנושא הזה, כל הרעיון הזה, התיאולוגי הזה, שיש אלוקים אחד שברא את כל העולם. כתוב, אברהם מגייר את האנשים, ושרה מגיירת את הנשים. זה לא גיור יהודי, אלא גיור לתובנה הזאת שיש אלוקים בעולם. את זה הוא רצה להפיץ בעולם. אברהם אבינו שהפיץ את זה בעולם, נהפך להיות אברהם המפורסם. הוא אמר לאנשים ששמעו את הרעיון הזה שיש אלוקים בעולם, תפיצו זה הלאה במקום שלכם. שרה אומרת להם, אתם הולכים למקום שלכם, תפיצו הלאה את הרעיון הזה. יש אלוקים בעולם. יש משמעות לאלוקים בעולם. יש לך תפקיד בעולם. וכך הם מפיצים את זה בעולם. אותו דבר, זה השינוי. שינוי מעשה. שאברהם אבינו, במקום לדאוג רק לעצמו, הוא דואג גם לזולתו, על ידי נתינה, על ידי חסד. זה אברהם ושרה, שכל התפקיד שלנו בעולם זה הנתינה. עד כדי כך שביום הברית מילה שלו, 3 ימים אחרי הברית מילה זה הזמן הכי כואב, בגיל 100. אלוקים הוציא את החמה מנרתיקה, חום היום, אין אורחים. כנס לאוהל. אברהם אבינו יושב בפתח האוהל כחום היום. מה אתה יושב? תכנס למיטה לישון, אין אורחים. גם אם האורחים בסדר, אבל אין אורחים. אברהם אבינו לא יכול לישון. הוא אומר, לא היה אורחים היום. אני לא יכול. אלוקים ריחם עליו ושלח לו אורחים. הוא פשוט לא יכל. כי אברהם אבינו לא רק עשה חסדים. אברהם אבינו גם אהב לעשות חסדים. הוא חיפש את זה. יש בן אדם, אתה דופק אצלו בדלת, אפשר לקבל כוס שתייה? בבקשה. יש אחד כזה שמגיש לך כוס שתייה. הוא לא מחכה שתדפוק בדלת. הוא רואה אותך, אומר, בואו, קח, תשתה. הוא אומר, לא, לא צריך, הוא אומר, תשתה. הוא יודע שאתה מאוד צריך. הוא ניגש אליך. הוא מזהה אותך. הוא רואה איזה מישהו שהגיע איזה אירוע, הוא מרגיש קצת בודד, הוא מתיישב לפניו. מאיפה אתה? הוא לא מחכה שיגידו, שמע, תיגש אליו, הוא מסכן, מרגיש בודד. הוא ניגש אליו. זה ההבדל בין עושה חסדים לאוהב לעשות חסדים. אוהב לעשות חסדים זה אחד שמחפש את זה. עושה חסדים זה אחד שמבקשים ממנו, הוא עושה את זה. אז אוהב לעשות חסדים זה אדם שמחפש את זה בכל מקום. זה היה אברהם אבינו. וזה מה שכתוב בפסוק. מה האלוקים רוצה ממך? כי אם עשות משפט ואהבת חסד. לאהוב לעשות חסדים. אדם שאוהב, הוא לא מרגיש עייפות אחרי זה. הוא מרגיש שמחה. עשיתי את זה. כמה טוב להעניק, כמה טוב לתת. אדם מרגיש עם זה סיפוק, תחושת מילוי, תחושת צובע. שהוא נותן. ובכן, אברהם אבינו עשה 3 השינויים. שינוי שם זה לא סתם. יש אנשים שמשחקים עם השמות שלהם. צריך לדעת ששינוי שם זה שינוי משמעות. לא כדאי לשנות שמות סתם. צריך לדעת את זה סתם. כי כתוב בארי הקדוש שההורים נותנים שם לילד. אם השם הוא שם יהודי, אומר הארי הקדוש נזרק בהם ניצוץ נבואה. משהו יש בזה. אלא מה? אם יש מצב קשה מאוד, מחלה קשה, אז לא מוחקים את השם הקיים, אלא מוסיפים לו עוד שם. יש אומנם שמות עם משמעות שלילית, אבל לא אכנס לזה עכשיו. אז מוסיפים עוד שם. עכשיו, להוסיף עוד שם זה הרעיון לא סתם להוסיף שם וזה הכל נפתר. זה שטויות. אלא להוסיף עוד משמעות לחיים. כשאברהם אבינו, אברהם זה אב ליישוב ארם, שרה היא שרה קטנה, עכשיו היא שרה גדולה. אברהם זה אב ליישוב, זה לא יישוב של ארם, אלא אב להמון גויים. כי הדגש העיקרי זה שינוי מעשה. שינוי שם, שינוי מעשה ושינוי מקום. למשל, שינוי מקום מה זה? גם לשנות הרגלים, לא להישאר במקום הזה יחד. אם כי, יש בספרי הקבלה ויש גם אנשים שטוענים את זה, שיש מקומות שיש בהם כללות. לא מזמן קראתי איזשהו מישהו עשה עבודת מחקר על הנושא הזה. יש בתים, בית מסוים בתל אביב, שיש שם זוגות, זוג אחרי זוג היה להם צרות, יש דברים כאלה אחת. אבל אני חושב שלא כדאי להיכנס לזה, כי זה הכניס אותנו לפחדים, וזה לא דבר פשוט, אני לא יודע אם זה נכון להיכנס לזה או לא. אבל לא זה הרעיון, לרעיון לשנות הרגלים. אתה משנה הרגלים, אתה מתגבר על הטבע. עכשיו, העולם הזה, אני חוזר שוב, העולם שנקרא עולם העשייה, הוא מקביל לעולם שנקרא נפש.
העולם היותר גבוה שנקרא עולם היצירה, זה מקביל לעולם שנקרא רוח. העולם עוד יותר גבוה שנקרא עולם הבריאה, הוא מקביל לעולם שנקרא עולם הנשמה. עכשיו אומר רמח"ל, העולם העשייה זה העולם הנמוך שבו אנחנו נמצאים, הוא בשליטת הכוכבים והמזלות, לא בשליטה, אלא בהשפעת. אם האדם מתרומם מעל הטבע שלו, יכול לשנות את הטבע. יכול לשנות את הטבע. אם אתה לא תיתן לטבע לשלוט בך, אלא לא לכעוס כשמישהו מרגיז אותי, הרי זה מאוד טבעי. אני חזרתי עכשיו מהרצאה באוניברסיטת בר אילן. אז דיברתי על הנושא של קינה וכעסים. שני נושאים בפני עצמם. אז אומרת לי בחורה, אני לא מבין, אני כל כך טבעי לקנות. אני רואה שהחברה שלי הצליחה ואני לא הצלחתי. זה הרי הכי טבעי שיש. כל כך טבעי לכעוס כשמישהו מרגיז אותי. אני הרי לא עצבני, אבל עצבנים אותי. ואחרי שמעצבנים אותי, אז זה מאוד טבעי שאני אתעצבן. מה, אני עשוי מפלסטיק? ופה אומרים לך, כן, נכון, אני לא רוצה שתהיה טבעי. אני רוצה שתהיה אל-טבעי. אל-טבעי. תתגבר על הטבעים שלך. זה ודאי לא פשוט. ברור שאני מגיע מהעבודה ואני סחוט, והילד שלי עכשיו מחכה לי לדבר איתי, הכי טבעי שאני ארדם עכשיו. והכי טבעי שאני אגיד לו, שמע, עזוב אותי עכשיו, אני מגיע אחרי יום שלם של עבודה, אני לא מסוגל. זה מאוד טבעי. אבל מה, אני צריך להתגבר על הטבעים שלי, כי הבן שלי עכשיו מחכה לי. זה זמן קריטי, שהוא פוגש אותי, זה זמן מאוד חשוב. אחר כך הוא שאני לא מקשיב לו, הוא כבר לא ידבר איתי. אשתי מחכה לי כל היום, אבל אני מאוד עייף, מאוד צחוץ. אז טבעי שאני ארדם. טבעי שאני אגיד לגברת, אני לא יכול עכשיו. תני לי רבע שעה להתמקם, לראות איפה אני ממוקם. אבל אחרי הרבע שעה כבר לא הולך מי לדבר. או שאתה תשען או שהיא כבר תיפגע מכך, שכבר לא הולך מי לדבר. מה אומרים לבן אדם? תתגבר על זה. בוודאי, זה לא קשוט. בוודאי שזה לא פשוט. אבל אם אתה מתגבר על הטבע, אז הטבע לא שולט בך, אתה נמצא מעליו. כי חוקי הטבע בנויים לאדם שבאמת מתנהג על פי זה. הרגיז אותי, אני כועס. יש לי יצרי קינה, אני פועל. יש לי יצרי תאווה כאלה, אני עושה. אני עכשיו בא לי להתעצל, אני מתעצל. ככה הדברים האלה פועלים על פי אינסטינקטים טבעיים. אומרים לבן אדם, תהיה מעל זה. אם אתה תהיה מעל זה, זה הפירוש ישראל מעל הטבע. ישראל, המילה ישראל, זה ישראל, להתרומם. שלטון האל, ישראל, לשון שררה, ישראל, אתה מתרומם על הטבע שלך, להתרומם מעל, לא להישאר למטה, אלא מעל הדבר הזה. ישראל מעל, מעל המזל, כשהם עצמם מתרוממים על המזל, כי המזל זה רעיון של טבע. כשאתה נמצא תחת הטבעים, כך זה משתנה. לכן אם רוצים לדבר, להבין את ההבנה המיסטית של הדבר הזה, גורל ומזל, אנחנו לא יודעים למה אלוקים חילק את חלוקת התפקידים בצורה הזאת. אינני יודע. אינני יודע למה זה. למה הוא עשיר ולמה הוא עני. יש גמרא שאומרת שאיך אם יצירת העובר, היצירה הראשונית, בא מלאך ושואל את האלוקים על אותה טיפה שאמורה להיווצר מזה אדם, מה אמור להיווצר מזה? האם הוא יהיה חכם או טיפש? עשיר או עני? גיבור או חלש? אבל לא שואלים האם הבן אדם הזה יהיה צדיק או רשע, כי זאת הבחירה שלו. אבל בתוך המסגרות האלה, זה מה שיהיה איתו. זה הדברים האלה, כי זה התפקיד שלו. איזה תפקיד יותר טוב או פחות טוב, אינני יודע. אני לא יודע האם קל להיות עשיר יותר או עני יותר. כי אני לא יכול לדעת את זה, כי אני לא הייתי בצד השני. חזל אומרים, אל תדון אדם עד שתגיע למקומו. אתה לא יכול לדעת. כל אדם נתפר עבורו תפקיד. אדם יכול לראות קונצרט גדול, יש שם 200 נגנים. אני פעם הסתכלתי על זה ולא הבנתי מה קורה שם. הביאו קונצרט ענק, איזה מקלה פילרמונית של וינה. היה שם, אני לא יודע, 80-90 נגנים. כך זה נראה לי לפחות. אתה מסתכל, יש כאלה שעובדים כל הזמן. אלה הם הצ'לו עם הכינורות, כל הזמן. יש כאלה עם חצוצרות מדי פעם. אבל יש פרזיטים שיש להם איזה טוב גדול, לא עושים כלום, אחד לכמה זה עושים. בום, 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 בום. בשביל זה הביאו אותם. מה, בשביל זה הם שלמו עליו, והוא נקרא אומן, ותראו איזה בגנים הוא נופש, ולעשות עם בום, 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 בום. מה זה הדבר הזה? תבוא, תראה אותם למטה. אני בטוח שגם בתוך הקונצרט עצמו, אלה שעומדים בכינורות, תראו, תראה את הפרזיט, הוא יושב שם, לא עושה כלום, אני ככה עובד כל הזמן. וזה שעומד עם הטוף אומר, שמע, אני משעמם לי פה, משעמם, חבל הזמן. אלה עובדים למטה כל הזמן. אני פעם אחת כמה עד שאני עושה זווקה. אבל מה התשובה היא? התשובה היא שכל יצירה, כל סימפוניה מוזיקלית, יש קטע מסוים שצריך את הבום, בום, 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 בום. ואם בזמן הזה הוא ישן, אז מגיע לו באמת מכות. כי בשביל זה בדיוק הביאו אותו. בשביל הדבר הזה יחד. אני שואל אתכם, בצבא, מי יותר חשוב? טייס או אפסנאי? שניהם. ברור שזה שניהם. כי כל אחד זה התפקיד שלו. כל הבעיה היא שכל אחד מנסה להיות מישהו אחר. זה נמצא במחלקת רווחה, רוצה להיות במחלקת המים. זה מחלקת המים, רוצה להיות בחינוך. וזה מה שקורה לנו בעירייה, שבסוף, בסוף, בסוף זה מה שקורה. שזה שנמצא בחינוך, נמצא במים. זה שנמצא במים, נמצא בגינון. ואז אנחנו נמצאים במצב הזה יחד. שאדם מנסה לבצע תפקיד של מישהו אחר. אומרים לבן אדם, התפקיד שלך,
שנתפר עבורה, זה הייעוד שלך. מהמקום הזה יחד. אדם אומר, אם היה לי את השיער של האי, ואת העיניים של האו, ואת השכל של האו, ואת הכסף של האי, כמה הייתי מאושר. אבל מה אתה רוצה ממני עם השיער שלי, עם הקול שלי, עם ההורים שלי, עם החמותי, עם אשתי, עם הילדים שלי ככה? זה הסיבה שאני ככה נראה. אדוני, עם הראש שלך, עם השיער שלך, עם הלב שלך, תהיה אתה. אל תבלבל את הראש. אדם מנסה להיות מישהו אחר. אומרים, אתה תהיה אתה, אתה כן, ואם תן לאישיות שלך, כי יש לך תפקיד מיוחד שנתפר עבורך, אל תנסה לקנות בו. אינך יודע מה שקורה שם. כתוב, לא תחמוד בית ריך, אשת ריך, מסיים הפסוק, וכל אשר לריך. אתה רוצה לקנות בו? תיקח גם את הצרות שלו. אתה מוכן לקחת גם את הילד הבעייתי שלו? אתה מוכן לקחת גם את הדודה הבעייתית? אז אל תסתכל רק חצי תמונה. תראה את כל התמונה. תבצע את התפקיד שלך בהתאם ליכולות שלך. אבל האדם יכול לשנות. כי המקום של התפילה זה המקום של החיבור. שאני פה אני יכול להתחבר ולנסות להתקשר, להתגבר מעל הטבע, לשפר את היכולות שלי, להתקשר מעליכת. כעומק החסר, כך עומק הקשר. האדם מראש נולד חסר, כי זה הדרך ליצור קשר בין הנברא לבורא. אני קשור לאשתי לא בגלל מה שיש לי, אלא בגלל מה שאין לי. היא קשורה אליי באותה מידה. הנהג המונית שהביא אותי מפה, אולי לא שום צורך להגיע לפה. בכלל הסתבכנו פה ברחובות עד שהגענו לפה. הוא הסתבך פה, הוא הצטער על זה שהוא לקח אותי בכלל, מבר אילן. הוא כל הדרך עם רטן, למה הבאתי אותך בכלל? אז הוא לא רצה להגיע לפה, אלא הוא צריך את הכסף שלי, ואני צריך לתת פה הרצאה, זה מה שמזג אותנו יחד. זאת אומרת, הצרכים הם המקשרים. אם האדם היה נולד עם כל מה שהוא צריך, היה לו, הוא לא היה קשור לשום דבר. אלא מראש נולדנו חסרים כדי ליצור את הקשר. החסר יוצר את הקשר. החסר של אדם חסר, עד באיזשהו מקום מסוים פתאום הוא מתעורר, הוא נזכר באלוקים. כשהוא מאוד מאוד זקוק לזה. אני זוכר שנתתי פעם הרצאה באחד הקיבוצים בארץ. זו הייתה הרצאה לחוג שהכריזו על עצמם כאתאיסטים. לא מאמינים באלוקים. אז למה הגיעו להרצאה שלי? להתווכח בשלמם שם בקיבוץ. אז יאללה, יש פה מישהו מגיע, הגיע איזה דוס מבני ברק, יאללה, נתחיל איתו אחד. ואני גם אהבתי את זה. שם ויכוחים עד לב השמיים. והם אהבו את זה. וסיכמנו ש... בלי להיכנס לפשטים אישיים, אבל תוציאו את כל מה שאתם רוצים. והם מתכוננים לזה. וזה היה פשוט אקשן. אז לאט לאט פתאום קלטתי שאף אחד שם לא כופר בכלל. ואז שם איזה חש, הוא באמת הנירל, הוא באמת כופר. כל השאר רק מבלים את הראש, כל אחד יש לו, ביידיש זה נקרא פינטה לעיד, הנקודה היהודית יש לכל אחד. אבל צריך לגלות אותה. אבל יש אחד שראית אותו באמת כזה. הוא יודע שאני גר בבני ברק. היינו יהודדים, הוא הגיע פעם אחת, הוא הגיע לברית של הבן שלי, אבל הוא אמר לי, אני מגיע בלי כיפה. אמרתי לו, אני אוסר עליך להגיע עם כיפה. אמרתי לו, רק את הצ'ק שאתה נותן, שאל איזה כיפה. זה הכל, שאל איזה כיסוי. אמרתי לו, כל השאר לא צריך שום דבר. אמרתי לו, תגיע, יכול להגיע איש חופשי. בכל אופן, יום אחד הוא מתקשר אליי ברבע לשבע בבוקר. הוא אומר לי, תשמע, אתה גר מרחק של כמה רחובות מרב קניאבסקי. תעשה טובה, תיגש עליו עכשיו שיתפלל אשתי בחדר ניתוח. אמרתי לו, אבנר, הרב קניאבסקי מלמי הוא יתפלל? הרי אם אין אלוקים, אני לא מתפלל, הוא מדבר לקירות. אין לי לא לדבר עכשיו. אמרתי לו, מה אתה מדבר עכשיו בכלל? אמרתי לו, מה אתה רוצה? הוא אומר לי, עזוב, זה לא הזמן לדבר על זה עכשיו. עכשיו זה דברים רציניים, הוא אומר לי. אמר לי, אשתי עכשיו בחדר ניתוח, שיש זמן עכשיו להתבדח, זמן להתווכח? פתאום אמרתי, חשבתי שאתה הפיקורס האחרון, ראיתי שגם אתה לא כזה. אמרתי לו יחד. רק אמרתי לו, ברוך השם אשתו הבריאה. אמרתי לו, בוא תסביר לי, אלוקים קיים כשאשתך על חדר ניתוח והוא נעלם אחרי שהיא מבריאה, איך זה בדיוק עובד בדיוק? אלא מה, הנקודה היא שעדיין נמצא במצוקה, ככל שהמצוקה יותר גדולה, פתאום הוא נזכר בזה. אתה יכול לשמוע באנשים, פתאום איזה מצוקה קשה. פתאום גם הוא מתור, זועק שמה ישראל פתאום. איך זה קרה? זה היה כל הזמן. צריך להלחיץ אותו, אדם נלחץ, פתאום אז הוא מתעורר. כי כשהוא נמצא במצב של יש לו הכל, וישמע נשורון ועיוות, יש לו את הכל, הוא לא זוכר את זה. כשלוקחים לו איזה משהו, אז פתאום הכל בסדר. לפעמים אני אומר את זה בהמלצות, בזוגיות, שיש אישה שנותנת יותר מדי. אז נוצר מצב שהבעל כבר מתרגל לזה, לכן להפך. ואז האדם פתאום מתחיל לבזות את זה. אומר לבן אדם, סגור קצת את הברז. פתאום הוא יקלוט את זה, הוא יבין את זה. הוא יכול לקלוט את זה. אני עכשיו יומיים שמרתי על הילדים, אשתי יצאה לטיול. פתאום ידעתי להעריך אותה. לא הבנתי איך שולטים לכזאת מערכת בבת אחת. גם על זה וגם על זה וגם על זה וגם על זה. תמיד הערכתי אותה. אבל פעם הרגשתי את זה על הבשר שלי. אני הייתי צריך לשפוז בלילה. אני לא ידעתי איך עושים את הכל בבת אחת. ואם עוד מצליחה עוד לדבר איתי, היא חזרה הביתה, השתחוויתי 3 פעמים על הרצפה. אמרתי לה, גמרנו, מה שאת אומרת קדוש קדוש עכשיו. הפנמתי את זה יותר, תמיד זכרתי את זה, אבל פעם הפנמתי את זה. הצורך הוא המקשר. אומר לבן אדם, תבין דבר אחד. אם יהיה לך את הכל, לא תהיה קשור לשום דבר. האדם נולד חסר כדי ליצור את הקשר. יש לאדם את האפשרות לשבור את המזל. אם כי, ופה אני מוסיף בהסתייגות, ישנם מעט אנשים, מעט, בכל דור ודור, שגם כשעשו את כל, כל השינויים, לא יצליחו לשנות. כי יש מושג שנקרא מזל עליון. מזל עליון, יש מעט מאוד אנשים שעליהם כמה שיעשו את הכל, לא יעשו שום דבר.
גם אחרי הכל. אבל הם מעט מאוד, ולא צריך להיכנס ללחץ מזה. אלא רוב האנשים מסוגלים לשנות ויכולים לשנות, רק צריכים לעשות את השינוי בטבע, שזה שיטת המקם, עושים שינוי למטה, אפשר לעשות שינוי למעלה. אותו דברים, אותם דברים שאמרתי, הם היינו הך בקשר לאופי של האדם. אופי של האדם, למשל, הגמרא במסכת שבת אומרת, אדם שנולד במזל מאדים, יהיה לו משיכה לדם. יכול להיות שופך דמים, ויכול להיות מועל, שוחט, רופא חירוג או מטרים דם. ויש לנו שני אנשים בתנך שידועים כאדמונים. הראשון זה היה עשיו, ולהבדיל היה דוד המלך גם אדמוני. אז שניהם היה להם מגע עם דם. מגע עם דם היה להם. אלא דוד המלך השתמש במלחמות ישראל, במשיכה של הדם למלחמות ישראל, ועשיו היה סתם רוצח ניתיו. עכשיו, אומר הבן אדם, משיכה לדם יהיה לך. למה? כשאומרים על אופי של אדם, אופי זה הכוונה היא תפקיד. תפקיד. כל אדם זה פסיפס אישיות שונה. אין האדם זהה לחברו. כמו שאם אני שם טביעת האצבע שלי על השולחן, אז זה, עם זיהוי פלילי, ניתן להכניס אותי לכלא הזה. ועד היום בכל העולם זה תופס. טביעת אצבע, למה זה? זה דבר מתאים, אני כל מה חושב ומתפעל עם זה. זה אמור לרגש אותנו מאוד. טביעת אצבע, זיהוי פלילי, הם יוצאים מתוך הנחה ברורה, שלא היה כזו טביעת אצבע, וגם לא יהיה בשום מקום בעולם חוץ משלי. כי אין טביעת אצבע אחת דומה לחברתה. 6 מיליארד אנשים יש בקוסמוס. ויש 6 מיליארד טביעות אצבע, וגם לא יהיה גם פעם קודם וגם לא אחר כך. זה דבר מתאים. למה זה? טביעת אצבע זה לא רק טביעת אצבע פיזית, זה גם רעיון רוחני. יש לך שליחות מיוחדת. האישיות שלך בהתאם לאופי שלך לא היה כזה וגם לא יהיה כזה. אתה משהו מיוחד. וכיוון שאתה משהו מיוחד, תהיה אתה. אומרים לבן אדם דבר אחד, לא תוכל לעקור את זה. מה פירוש? כתוב, חנוך לנער על פי דרכו. אומר הגאון מבין לנער, זה לא רק נער, לשון נערות, אלא גם לשון הצליל של נהר של מים. אמור, זה לא אותם אותיות, אבל נער של מים, לא ניתן לעצור את הזרימה. ניתן לעשות את הטעיה לכאן, ניתן לעשות את הטעיה לשם. יש לפעמים ילד שנולד שקט. היום אומר, תגיד לי, מה אתה כזה שקט? תדבר קצת, תשמעו אותך. גברת, זה האופי שלו, אל תרסי לו את האופי. אלא את אמא, תנסי לנתב את זה לאפיקים הנכונים. יש ילד כמוני שנולד ילד מאוד רעשן. אז מה אפשר לעשות? אז אמא שלי אומרת, תפסיק לצור כבר, תפסיק להשתולל, תירגע. אם היא תגיד לי כזה דבר, היא תדכה את האישיות שלי. מה היא כן יכולה לעשות? לקחת אותי ולהטיל על התפקידים שהאנרגיות האלה יכוונו לכיוון הנכון. יש ילד שיש לו קינה מאוד חזקה. אז אפשר להגיד את הכסף, קנאי! אפשר לקחת את הקינה הזאת, להפוך את זה לשאפתנות. להשתמש עם זה לכיוון הנכון. לנתב את זה, ניתוב. הטיה. אתה יכול לטות לכאן, אתה יכול לטות לשם. כשמדברים על לופי, אז התורה, הגמרא לא אומרת שאדם שנולד במזל מאדים יעבוד על זה וינתק מעצמו את המגע לדם. לא ניתן. יהיה לו מגע לדם. הבחירה שלו זה לאן, באיזה דם להשתמש. בדם של תרומה דם, שאתה למעשה נוגע בדם אבל כולו חסד, או בדם שאתה למעשה לוקח מישהו שאתה הורג אותו. אז כל השאלה, הבחירה שלך זה בתוך המסגרת של הדם. אז כשמדברים על אופי של האדם שנגזר מהמזל, אין אופי שלילי. אלא אני יכול לבחור לאן. אני זוכר שהיה לנו פעם סדנה לזוגיות. אנחנו עושים את זה כמה פעמים בשנה. סדנה מיוחדת לזוגיות. עד לפני 6 שנים עשינו סדנה לזוגיות, ובסוף היום נקשה לה איזו אישה. ישבתי שם מאוד מרצה, היא אומרת לי, יש לה בעיה מאוד קשה. נו, ספרי. היא אומרת, אני נשואה 10 שנים. בעיה אחת. מה עוד בעיה? אז היא אומרת שהיא נשואה 10 שנים, ויש לה בעל נחמד, אבל עצבני. כשעולה לו אדם לראש, חבל על הזמן. היא אומרת לי, זה סכנת חיים. אז אמרתי לה, בעלך נמצא פה, תקראי לו. כשהוא הגיע, אני מיד הסתתרתי מאחורי המרצה השני, כי לפי ההליכה שלו הבנתי על מה היא מדברת. והוא מגיע, הוא אומר, כן, מה הבעיה? אמרתי לה, מי אמר שיש בעיה? אף אחד לא אמר שיש בעיה. אבל הוא כבר הבין שיש בעיה. טוב, הוא אומר, מה לדבר קצר. אז אמרתי לו שאני מסתתר מאחורי המרצה, אמרתי שאשתך סיפרה את הבעיות של הכעס וכדומה. הוא אומר, יופי, טוב מאוד שהיא דיברה על זה. אני רוצה לעשות לזה סוף. הוא מסתכל על אשתו ואומר לה, גברת, זה הגובה שלי, מקובל עליך? זה צבע העיניים שלי, מקובל עליך? זה צבע השיער שלי, מקובל עליך? נכון, זה? זה אני כעסן, נכון. אני כעסן. כמה אפשר שקר בן אדם על זה? 10 שנים שגעת לי את הראש, אני כעסן. את רוצה להתגרש, תחתני עם מישהו אחר. אז הוא יהיה קמצן, ילך יותר טוב? הוא יהיה עצלן, ילך יותר טוב? הוא יהיה קנאי, ילך יותר טוב? אז אני לא קנאי, אני לא קמצן, ואני לא שקרן. אני כעסן. נכון? ואת תלית שכולה תחלת? אז הוא אומר, כמה אפשר שקר בן אדם? אז שאלתי אותו, במרחק, תגיד לי, נולדת כזה? הוא אומר לי, כן, נולדתי כזה.
אז אתה מעניין אותי איך נראה תינוק שנולד כאסן, איך על התחלה מזהים את זה. זאת אומרת, הוא אומר שהוא נולד כזה, אתה רואה תינוק, שמים לו טיקט, כתוב את השם של אמא שלו, וגם כתוב כאסן, מי זה היום? שים אותו בצד, לא ליד כל התינוקות, בפינה. הוא אומר שהוא נולד כזה. אז אמרתי לו, בוא תסביר לי, אתה אומר שנולדת כאסן? הוא אומר לי, כן, נולדתי במזל מאדים. כך הוא כבר הצמיד לזה מקורות. הוא כבר הכין את עצמו. הוא אומר, נולדתי במזל מאדים ואני כעסן. אמרתי לשאול אותך שאלה. תגיד לי את האמת. אתה יכול לא להגיד את האמת, אבל יש לך אפשרות גם להגיד את האמת. תגיד לי, אשתך אמרה לך משפט, הקפיץ אותך, נכון? ואתה הגבת כפי שהגבת. אותו משפט בדיוק. תגיד לך איזה שוטר תנועה. אתה גם תגיב אותו דבר? לא. ואם הבוס שלך יגיד משפט יותר חריף, אתה גם תגיב אותו דבר? לא. זאת אומרת שאתה מסוגל לשקלל רווח מול הפסד כשאתה נמצא בסיטואציה של כעס. למה? כי אתה הרי יודע שאם אתה תגיב לשוטר תנועה כמו שהגבת לאשתך, אתה תמצא את עצמך בבית מעצר, באבו כביר, או איזה מקום מסוים. אם אתה תגיד לבוס שלך את מה שאתה חושב עליו, אז תמצא את עצמך בלשכת האבטלה. אז זאת אומרת שאתה יודע בדיוק גם לשלוט גם משעת זעם. אז למה אתה מתפרץ על אשתך? כי מה היא כבר יכולה לעשות לך? מקסימום לבכות. מה עוד היא יכולה עוד לעשות? מה עוד היא יכולה לעשות לך? אז זאת אומרת שאתה יודע לשקלל רווח מול הפסד. אז אל תגיד לי נולדתי עצבני. נולדת עם נטייה לכעס. נטייה זה מלשון עטייה. כמו שאנחנו רואים פה את העצים כאן בגן, הם אלה שעוד רכים, ניתן לעשות אותם לכאן ולשם. לאחר מכן שהם נהפכים להיות קשוחים יותר וזקנים יותר, אז קשה יותר כבר. אומרים לבן אדם, אומר הדבר אחד, תדע לך, נטייה זה מלשון עטייה. אתה יכול לעטות לכאן ולכאן. נכון, יש אופי של אדם שנגזר ממזל מסוים, אבל יש לך בחירה. הבחירה בידך לאן לעטות את זה. ולכן גם אדם שנולד במזל מסוים, שזה באמת מתאים לכך. ואנחנו איננו יודעים באיזה מזל נולד. איך יודעים כן? במבט לאחור. לפי ההתנהגות שאנחנו יכולים לדעת שהוא נולד במזל כזה. אני לא יודע באיזה שעות יש מזל כזה או כאחר. כשאני רואה את הילדים שלי, ואני מסתכל מה שכתוב בגמרא במסכת שבת על כל מיני מזלות, אני רואה את הילדה הזאת ואומר, היא מתאימה למזל הזה, היא מתאימה למזל הזה. עכשיו, זה לא אקסיומה, אלא זאת החלטה, היא צריכה להחליט, או שאיתה נכון, אני כהורה צריך לעזור לה, לקבל את ההחלטה שתדע, זה לא תכונה, אלא הטיה, נטייה, ניתן להטות לכאן ולשם. למשל, יש גמרא שאומרת, הגמרא מדברת על אחד מגדולי התנאים, אנחנו צריכים לדעת, כל אדם נולד במזל מסוים, אבל יש לו אפשרות לשנות בין את הגורל שלו ובין את האופי שלו. את הגורל על ידי, כמו שאמרנו קודם, לשנות את הטבע, אתה משנה שינוי שם, שינוי מעשה, שינוי מקום. הכוונה היא בגדול לשנות את הטבעים היצריים, הלא טובים שלך. אתה יכול להיות מעל המזל של ישראל, מעל המזל, ואותו דבר גם בקשר לאופי. אופי ניתן לכוון אותו לאפיקים נכונים. אז לכן, מה שנשאר לי לאחל לעצמנו ולכולנו, שיהיה לכולנו מזל טוב. ואת זה צריכים להגיד, אמן! Thank you.